דום, דבר מפקד ענף הכשרות, סגן אלוף ברק כהן, המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. אורחים, הורים, משפחות, לוחמי ולוחמות פלוגות אומץ וברק. לפני כחודש התגייסתם לצבא ההגנה לישראל והתחלתם מסלול ארוך, קשה ופרך בחיל האיסוף הקרבי אל עבר תפקיד לוחם האיסוף. שבועת האמונים למדינת ישראל, אותה נשבעתם זה עתה, מהווה אבן דרך משמעותית במסלול זה. ההשפעה היא לא רק טקס, יש לה משמעות עמוקה יותר, משמעות אישית וכללית הנוגעת לכל חייל, ובטח לחיילים כמוכם שבחרו במסלול לחימה. נשבעתם והתחייבתם להיות אזרחים טובים, וכחלק בלתי נפרד מאזרחות זו, לעשות הכל על מנת להגן על ביטחונה של המדינה, ובתוך זה אף להקריב את חייכם. נשבעתם עם ספר התנ"ך ביד אחת, ועם משככם האישי ביד השנייה. אנחנו עם הספר, רוצים שלום ואוחזים בספר הספרים ביד אחת, אך ללא היסוס, אם נאלץ נדע להשתמש גם בנשק על מנת להגן על עצמנו ועל המשך קיומה של המדינה. הצטרפתם למשפחת צה"ל ומשפחת לוחמי צה"ל ונושאים בנטל הביטחון בגאון ובגאווה, ללא היסוס, גם בתקופות רגיעה וגם בתקופות מלחמה. דרך ארוכה עוד בפניכם. יצרו את הרגע אותו אתם חווים עכשיו, העוצמה הזו שמרחפת כאן באוויר יחזק אתכם לאורך כל הדרך. בשורת המפקדים המצוינת שעומדת לפניכם ישנה אחריות רבה להוביל אתכם במקצועיות ובבטחה אל עבר המטרה. בטוחני שהם יעשו זאת בצורה מצוינת. המשפחות היקרות, אתם חלק מהמסלול. תלוו את הבנים לאורך הדרך המאתגרת. אם ישאבו מכם כוח רב, תהיו שם בשבילם. לוחמי ולוחמות פלוגות ברק ואומץ. אתם נשבעתם אמונים ואנחנו מחויבים להוביל אתכם בבטחה קדימה. להפוך אתכם ללוחמי ולוחמות איסוף ערכיים ומקצועיים, לצרף אתכם למשפחת לוחמי צה"ל אשר מגנה בגופה יום-יום על ביטחון המדינה. כך נעשה. עלו והצליחו. המסדר יעבור לדום, מסדר דום. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. המסדר יעבור לדום, מסדר דום. המסדר יחטיף את נשקו, אך בהמשך בשירת ההמנון הלאומי הקהל מתבקש לעמוד. חיילים בקהל לחבוש חולצות. בשירת ההמנון הלאומי המסדר ידגל את נשקו. דגל, צ'ק. קצינים, הצדד. קצינים, אוהד. נא לשבת.